השבוע בסדר החברתי. במקביל להפרחת איומים של ביבי וברק, מתחזקת ההתנגדות למתקפה באיראן. מספרים לנו סיפורים שיהיו 500 הרוגים, 300 הרוגים, להם הרי לא יקרה דבר, הם כולם ישבו במקלט הלאומי. הדרוזים שוקלים להצטרף למחאה החברתית. מדיניות מקפחת, מדיניות מפלה, בין אם זה אפליה של היתרי בנייה של המגזר הדרוזי, לפחות פה בדליית אל כרמל. מבט מבפנים על הכפר סוסיה שתושביו נאבקים על קיומו. שידור הציבורי שלכם ובשבילכם. קוראים לילד בשמו, שידור ממלכתי ולא ציבורי. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בשבועות האחרונים, במקביל לקמפיין ההפחדה המתנהל בתקשורת המרכזית, מתחזקת המחאה הציבורית נגד תקיפה אפשרית באיראן. בשבוע שעבר התקיימה הפגנה בקריה בתל אביב, וביום ראשון הפגנה מול ביתו של שר הביטחון אהוד ברק. מספרים לנו סיפורים שיהיו 500 הרוגים, 300 הרוגים, להם הרי לא יקרה דבר, הם כולם ישבו במקלט הלאומי. אני באתי לכאן כאזרחית מן השורה, אני לא מהמארגנים של ההפגנה הזאת, אבל אני קלטתי שהחרדה הקיומית חוזרת לשיח. שבמקום שיח של חיים, שזה מה שהיה פה במהלך חודשים ארוכים קיץ שעבר, שבו אנחנו מנסים להאחז, מנסים לקמור לנו את החיים, אבל כל פעם אומרים כן יהיה, לא יהיה גם. אנחנו לא צריכים להגיד לכם תודה שאנחנו בחיים, אנחנו בחיים! תפסיקו לזלזל בהם! אנחנו קוראים מפה למשמרת מחאה יומית. כל האלפים שמתכוונים לצאת אחרי שתהיה מלחמה, אחרי שיהיו הנזקים, אחרי שלא נוכל לשנות, מתבקשים לבוא מחר בערב, מחרתיים בערב, וכל ערב... במקביל לפעולות המחאה נוסדה לעצומה חדשה, הקוראת לטייסי חיל האוויר לסרב לפקודה להפציץ את איראן. כאזרח ישראלי, אם אני בעד צירוף פקודות, לא, אני לא בעד צירוף פקודות. אתה שואל אותי אם אני מקשיב ללב שלי או אם אני מקשיב ללב של אנשים אחרים? כן, אין לי תשובה חד משמעית בעניין. מה, זה בהחלט לגיטימי, כי טייס הוא לא רובוט. יש לו אפשרות לחשוב ולהשתמש בראש שלו, ואנחנו קוראים להשתמש בו. אנחנו נעצור את זה. שני המטורפים ילמדו שבמדינה דמוקרטית אזרחים יכולים לעצור פסיכופטים. איזה טייס ואיזה טנקיס צריכים לצאת למלחמה הזאת? מי צריך לשפוך את הדם שלו בשביל הביבי המחורבן הזה? מי? אני לא רוצה, אני הייתי מתחננת בפני אנשים. אל תצאו, אל תסכימו, תסרבו. לאור העובדה ששלוש המלחמות האחרונות שיזמה ישראל עוררו הפגנות, מכתבים ועצומות שזכו להתעלמות מהשלטונות, נשאלת השאלה, מה מידת השפעתם של אזרחים במדינת ישראל הדמוקרטית? כאמור, מדי ערב מתוכננת הפגנה נגד תוכנית המתקפה באיראן. ולמחאה אחרת שזוכה להתעלמות. המחאה החברתית שדרשה צדק חברתי לכולם, די דילגה לחברה הערבית. פעילים בולטים ופעולות מחאה בקרב החברה הערבית בכלל והדרוזית בפרט, כמעט ולא נראו כלל. מלכתחילה אמרנו שהמחאה הזאת אמורה להיות חוצה גבולות אתניים, לאומיים, דתיים, בין דתיים וחילונים ועוד, חרדים ולא חרדים. ואנחנו מאז ומתמיד פעלנו כדי שזה יהיה כך. אני חושב שנטל ההוכחה הוא מוטל על החברה היהודית בכלל ועל תנועת המחאה בפרט. לצורך שינוי המצב, ארגנו פעילים חברתיים מפגש בעיר דליית אל כרמל. באמצעותו ניסו לבחון דרכים לרתימת הדרוזים למחאה החברתית. אני חושב, כלבינו, כלבין המגזר הדרוזי, אני יודע שיש בעיות. עדיין לא הגענו ממש למצב, למודעות מספקת מעמיקה, להבין שאנחנו באמת צריכים לצאת מהבית ולהיאבק למען מדינת רווחה, למען מדינה ממש לכל אזרחיה. על השולחנות העגולים הונחו סוגיות בוערות בחברה הדרוזית, שבראשן בעיות הדיור. ואנחנו מדברים ומגיעים להכרה שהבסיס לנושא בסופו של יום זה מדיניות ממשלתית. מדיניות מקפחת, מדיניות מפלה, בין אם זה אפליה של היתרי בנייה של המגזר הדרוזי, לפחות פה בדליית אל כרמל, ובין אם זה דיור שאינו בר השגה למגזר היהודי. אז האם בקרוב נראה את הדרוזים מניפים גם הם את דגל המחאה החברתית? ימים יגידו. ומערבים טובים לערבים רעים.
הכפר הפלסטיני סוסיה עלה לאחרונה לכותרות בשל צווי ההריסה שהוצאו לבתי הכפר. תושבי סוסיה, למודי ניסיון ומאבק, מנסים לשנות במעט את גורלם העגום. איתם במאבק לוקחים חלק גם פעילות ופעילים ישראלים. על המאבק בסוסיה בכתבה המרכזית. בזמן שההורים בארץ מתלבטים בין ההיצע הגדול של גני הילדים, ההורים בכפר הפלסטיני סוסיה מקווים שהאוהל הזה, שאמור לשמש גן ילדים בשנת הלימודים הקרובה, ישרוד ולא יארס. בכפר סוסיה, הנמצא בדרום הר חברון, בשטח שליטה ישראלית מלאה, החיים לא קלים. אין מים זורמים ואין חשמל. התושבים מתקיימים מחקלאות בסיסית וסובלים משכנות לא טובה. الحياة صعبة جدا يعني من قبل المستوطنين وقبل الاحتلال يعني وبنعاني مشاكل كثيرة لو فيش يعني احتلال يعني الحياة كويسة والهواء نقي وبيعتدوا على الناس بطردوا قلة المراعي بطردوا الغنم من المراعي منعنا عن الوصول لأرضنا תושבי סוסיה מתגורים היום במרחק של כ-500 מטרים מכפרם המקורי. זאת בעקבות הפקעת אדמתם לצרכי הציבור. الحين في السوسي القديمه في 85 قام الجيش الاسرائيلي قام بحجه انه منطقه اثريه بده يخليها من السكان. תושבי סוסיה נאלצו להתגורר על אדמתם החקלאית הסמוכה, אדמה שאין לה שלטונות, טענה כנגד הבעלות עליה. במקום שממנו גורשו תושבי סוסיה, הוקמו בית ספר שדה, גן ארכיאולוגי ומרכז מבקרים. שמהווים מקור פרנסה להתנחלות סוסיה. בדומה לשאר הכפרים הפלסטינים בדרום הר חברון, גם בסוסיה המדינה לא הדביתה תוכנית מתאר, דבר שמנע מהתושבים לקבל היתרי בנייה ולבנות את בתיהם באופן חוקי. רגבים, עמותת ימין הפועלת לשמירה על אדמות הלאום של העם היהודי, עתרה לבג"ץ, כדי שיורה להרוס את המבנים של תושבי סוסיה בשל הבנייה הלא חוקית. ניתנו פה צווי הריסה סופיים לשישה מתחמים שכוללים פחות או יותר את כל סוסיה הפלסטינית. בתגובה להחלטת בגץ יצאו תושבי סוסיה להפגנת מחאה, שברקע פלישת המתנחלים לאדמה פלסטינית בגבעת האולפנה והתנהלות המדינה ביחס לצווי ההריסה שם. הגענו קבוצה של חברים, גם מתל אביב, גם מירושלים. חשוב לנו להראות את הסולידריות שלנו נגד הריסות הבתים פה בסוסיה ובכלל. חשוב לנו להעביר את המסר שאין שום סימטריה בין האולפנה לסוסיה. המקום היחידי שאתם הולכים אליו עכשיו זה חזרה למעל. היחידי. למה אם לא? זהו, יש לכם 10 דקות, תודיע לכולם. לא גמרתם את ה-10 דקות להגיע לשם, אני אדאג שאתם תגיעו לשם. وبدهم يهددوا بيوتنا واحنا صامدين صامدين هم يهدوا واحنا لبنا صامدين لحد الموت في ارضنا ولا بنرحل من منو بدنا نرفع صوتنا مشان الشعب يشوفنا وكل الدول وكل شيء يقف من جنبنا بافغانا لكخو خلق 500 ايش ايش مخول الجلايم شامسر برور لو نسكين لاود جيروش ولاود اسون אני לא חושבת שזאת הדרך היהודי, אני לא חושבת שאם יש כזה רעש על חמישה בתים בבית אופנה, שפה אפשר לבוא ולהרוס ולהרוס וגם לסתום לאנשים את הבורות המים שלהם, לא לתת להם גישה למים. אני פשוט לא בשביל זה אני באתי לישראל לפני 50 שנה. במקביל למחאה הציבורית, יזמו תושבי סוסיה את מה שהמדינה לא יזמה, תוכנית מתאר ליישוב. דבר שאמור להסדיר את הבנייה הקיימת ולאפשר התפתחות בעתיד. עד למועד עריכת הכתבה לא התקבלה תשובת המדינה לתוכנית. בשעה שמדינה שלמה התלבטה בין ניסור להריסת חמשת הבתים בגבעת האולפנה, כפר שלם נמצא תחת איום ההריסה, ולתושביו הפלסטינים אין מושיע. ולנושא אחר, מצבה הכלכלי הקשה של רשות השידור לא מנע ממנה לצאת בקמפיין חדש המתיימר למצב אותה כגוף המספק שידור ציבורי, מוביל, נבדל ומשפיע. על הקביעה כי הרשות מובילה, נבדלת ומשפיעה אפשר להתווכח, אך עם הכותרת שידור ציבורי פשוט לא ניתן להשלים.
נהוג לסווג את שידורי התקשורת לשלושה, מסחרי כמו ערוץ 10 ו-2, ממלכתי וציבורי. בעולם מוסכם כי על שידור ציבורי לענות על שני תנאים בסיסיים. האחד, מימון על ידי הציבור, בדרך כלל על ידי אגרה שמועברת ישירות לגוף המשדר, כך שהצופים מקבלים מעמד של בעלי מניות בערוץ. התנאי השני הוא מינוי של ועד ציבורי מקצועי ובלתי תלוי. בקיצור, דמוקרטיה במהותה ובמיטבה. ומה אצלנו? רשות השידור הישראלית על תחנותיה ברדיו ובטלוויזיה מנוהלת על ידי ועד ציבורי, שהוא ברובו מינויים מפלגתיים, ובעלי התפקידים הבכירים כמו המנכ״ל הם מינוי פוליטי. את האגרה אמנם אנחנו משלמים, אך לא לרשות השידור, אלא לקופת האוצר, שם מוחזק הכסף ומועבר לרשות בהתאם להחלטות ולחצים פוליטיים. כל זאת מבלי להזכיר את הצנזורה הצבאית ואת המעמד אליו זוכה דובר צהל בתוך הרשות. רשות השידור נולדה מתוך צורך בתעמולה, זה קיים ב-DNA שלה. עכשיו צריך להבין מה ההבדל בין שידור ממלכתי, כפי שרשות השידור מוגדרת בחוק, לבין שידור ציבורי. שידור ממלכתי נועד לשרת את המלך, ראש הממשלה, הנשיא, you name it. שידור ציבורי נועד לשדר את הציבור. ברשות השידור הממשלה בוחרת המנהלים ואת מועצת המנהלים שמפקחת עליהם, ולכן המנהלים עובדים בשבילה ולא בשביל הציבור. אז בפעם הבאה שתשמעו או תראו את התשדיר של רשות השידור, זכרו, שידור ממלכתי מטעם ובשום אופן לא שידור ציבורי. ולפני סיום, בישראל כיום חיות אלפי מבקשות מקלט מסודן, מאריתריאה וממדינות אחרות. מדוע ברחו לישראל? כיצד צלחו את הדרך הקשה? איך הן מתמודדות כנשים חסרות מעמד במציאות הישראלית? ביום חמישי הקרוב יתקיים ערב חשיפה לעולמן של מבקשות המקלט, ובו תספר ציגי, פליטה מאריתריאה, על חוויית הפליטות בישראל. האירוע בארגונם של עמותת אסף וקום אלפו יתקיים בנמל תל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בשבוע הבא.